זמן להסתכל קדימה. תזכרו, אנחנו לא חיים בסוף שנות במאה ה-19 שקבעו את גיל הפרישה כ-65, שתוחלת החיים הייתה אז 58. אנחנו חיים בתקופה שתוחלת החיים של נשים בישראל היא 84, ממוצע. ותוחלת החיים של גבר בישראל היא 81, קרוב ל-81. ככה שאתם מתחילים היום קריירה חדשה. אתם צריכים להסתכל קדימה, ממש, כאילו שזה מתחיל פרק חדש בחיים שלכם, והוא לא יותר קצר, והוא לא פחות חשוב מהפרק הקודם בחיים שלכם. וזאת הזדמנות מצוינת לעשות כל מה שלא עשיתם קודם. וכל מה שאמרתי קודם, שהתרכזתם בנתינה לאחרים, הגיע הזמן שתיתנו לעצמכם. הגיע הזמן שתפתחו את כל התחביבים שהזנחתם. הגיע הזמן שתנסו, תתנסו. תהיו מופתעים, יש כאלה ששמעתי שקצת נמצאים כבר שנה וחצי שנה ו8 חודשים בגמלאות, ופתאום מוצאים דברים שלא ידעו שהם יודעים לעשות. אם זה לצייר, אם זה לחסל, אם זה לקרוא, אם זה לטייל, אם זה ליהנות מהחיים. אז הגיע הזמן שתחזירו קצת לעצמכם, התאמנתם עשרות שנים בנתינה לאחרים, אתם ממש מוכנים עכשיו סוף סוף לפנק את עצמכם. סוף סוף לקרוא את הספרים ששמתם בצד העותק כשנגיע, אז זה הזמן לפרוע את ההתחייבות שלכם, את ההבטחה שלכם, לטייל, להקדיש למשפחה, ליהנות מהנכדים, ליהנות מהנינים, ולהיות עסוקים. ותדעו לכם ששעמום, או בדידות, או הזנחה של חברים, או קשרים חברתיים, זה לא טוב לבריאות. אז אתם מתבקשים לטפל בבריאות שלכם, קרי להיות עסוקים. אנחנו מזמינים אתכם שמי שלא מצא תחביב, לחזור לקופה ולהתנדב. יש לנו הרבה מטלות מעניינות בשבילכם בהתנדבות, והפעם יש לכם זכות. אתם יכולים לבחור איפה, אתם יכולים לבחור עם מי, סוף סוף אתם יכולים לבחור עם מי לעבוד, איפה לעבוד ומה לעשות. אז אתם מוזמנים חזרה להתנדב. זה הזמן בשבילי להגיד לכם תודה. תודה בשם הקופה, תודה בשם המבוטחים, תודה בשם החברים שלהם שהייתם תמיד יכולים לעזור להם, תודה אפילו בשם המדינה והבריאות שתרמתם למדינת ישראל. ואני מציע לכם, ושתמיד אנחנו שוכחים, גם שאתם תגידו תודה. ואני לא סתם עכשיו ציני, אנחנו תמיד לוקחים במובן מאליו שיש לנו עבודה ויש לנו פרנסה ואנחנו קמים בבוקר ויש לנו לאן ללכת, ואנחנו, כששואלים אותנו, טוב, איפה אתה עובד? לא, אנחנו גאים לעבוד במאוחדת, ואני אומר לכם שגם חשוב להוקיר מקום שלא הייתם 32, 41, הייתי בירושלים במסיבת פרידה, ניסים הבר שהיה 51 שנות עבודה, זה לא מובן מאליו. ואנחנו צריכים כל יום גם להגיד תודה לאלה שנותנים לנו, אם זה עבודה, אם זה המדינה, אם זה הקופה, זה לא דברים שמובנים מאליהם. אז אני רק מאחל לכם, קודם כל בריאות. שתהיו בריאים. א', אתם פרסונליים, שתהיו בריאים זה טוב גם לקופה. אבל גם שתהיו בריאים, בשביל שתוכלו לקיים את כל המתנות הגדולה שהשארתי לכם שאמרתי לכם לעשות. שתמשיכו להיות שמחים. שאמרתי שתשמחו במה שאתם עושים. שתשמחו בקיום המצווה החשובה מאוד, ואהבת לרעך כמוך. אז כל השנים אהבת לרעך, אבל הפעם הגיע הזמן שאתם תטפלו, ואהבת כמוך, שתטפלו בעצמכם, תאהבו את עצמכם. ושבאמת תגיעו לאיזון נכון יותר, בין מה שאתם אוהבים, שזה יהיה רוב העשייה שלכם, ומעט מאוד מה שאתם צריכים לעשות. אל תיגררו להיות להתחייב ולהמשיך לטפל בנכדים מתי שהם קוראים לכם. לא, יש לכם הזדמנות גם לבחור ולהחליט מתי כן כיף לכם, מתי פחות כיף לכם. שיהיה לכם כל טוב ותודה רבה.